shoot a laugh. היינו צריכים לדבר על, הנה כבר, אלול דופק בפתח. השבת הזאת זה כבר שבת לברכים אלול. תשובה, להמליך את הקדוש ברוך הוא, מה שיהודים עושים. אבל אני רוצה דווקא לדבר על פורים. שמעתי שאמרתם מגיל הפור בקמפס, נכון? כן. כמה הספיקו? כמה עמודים? אז אני... ברמב"ן כתוב, יש איגרת מרמב"ן, הוא כותב שמה שאתה קם מספר, תראה מה אתה יכול לקיים, מה זה יכול להתבטא במעשי. אז אפשר לחכות עד פורים, בשנה הבאה, שנה מוגברת, גם בחודשים, עד אז נשכח מה שלמדנו. אבל בואו ניקח כבר דבר מהמגילה. אתם עוד לא הגעתם לדף הזה אולי, הגמרא אומרת שמגילת אסתר נקראת איגרת ונקראת ספר. כתוב את איגרת הפורים הזאת, וכתוב לה תכתוב על ספר. מה זה משנה? אומרת הגמרא, יש כל מיני הלכות איך צריכים לכתוב את המגילה, לסרטט את השורות, איך צריכים לקרוא אותה, לקפל אותה כמו איגרת. נקראת איגרת ונקראת ספר. יש פה במילים האלה שמגילה נקראת איגרת ונקראת ספר, יש פה משמעות מאוד עמוקה. ספר זה דבר ששומרים אותו. שמים בארון, קורחים אותו, שמים בספרייה, שמים בארון. איגרת, אדם קורא, ההוא לא נמצא, או שולח לפקס, או בדואר, מכתב, קוראים וזורקים לפח, זה לא דבר ששומרים אותו. למה נמשלה מגילת אסתר בשתי הדברים האלה? הקדישס לייבי, הפרטית שבזכותו יגן עלינו, אמר, יש ניסים שכולם ראו שם נס, בחנוכה. איך יכול להיות שפח ידלק 8 ימים? זה נס. מגילת אסתר, אם קוראים את המגילה, מי שרוצה לכפור, יכול לקרוא בזה סיפור רגיל. היה סיפור, הנה המלך כעס על ושתי, לקח אחרת, המן היה שר. זה הכל דברים שמסתדרים עם הטבע. מי שרוצה לעצום עיניים, יכול לעצום עיניים. זאת אומרת, צריכים את האמונה, זה נס שהוא, עם כל הנס של פורים, בעצם זה הכל השתרשות. איך יגידו אחרים, איך הם קוראים לזה, אלה שלא מאמינים, מקרה, מזל, לא יודע, כל הכינויים האלה, ככה קרה, ככה הסתובב. אנחנו יודעים שגם מה שקורה זה מהשם. אז מגילת אסתר, תדע לך, זה נקרא איגרת ונקרא ספר. אתה יכול להסתכל על זה בסיפור ושום דבר לא יזיז לך. כן. מגילת אסתר כתוב בסוף המגילה, רבים מעמי הארץ מתייעדים ומתגיירו. הם התגיירו לא בגלל שהם ראו את הניסים, נפל פחד היהודים עליהם. היהודים שולטים, הם היום בשלטון, כדאי להיות יהודי, כדאי להתייעל. הם לא תפסו את הנס, כי סך הכל היה פוליטיקה. מלכה אחת, מלכה אחרת, מרדכי, אמן, סכסוכים, רצו להליג את המלך, הכל דברים שיכלו לקרוא. אפשר לקרוא את זה כמו איגרת, אפשר לקרוא את זה כמו ספר, להבין, לא, לא, לא. פה יש ספר שמישהו כתב, יש ספר, סופר וסיפור. בספר יצירה. יש מישהו פה שתכנן ועשה את הכל. ואני חשבתי את זה על הטכנולוגיה של ימינו, אומרים בשם החפץ חיים משל, לא משל, הוא אמר, בתורו לפני 100 שנה, הייתה התקדמות טכנולוגית, היום זה כבר לא נקרא התקדמות, זה כבר דבר ישר, טלפון, מדברים מפה ושומעים שם, מברק, בתוך דקות עברו ידיעות ממקום אחד לשני, אז היה נקרא שיא הטכנולוגיה, לראות, לשמוע ממקום רחוק. אמר החפץ חיים, המשנה אומרת, אתה עושה בעולם הזה מה שאתה רוצה, יש לך בחירה. אבל דע שיש עין רואה בשמיים, יש אוזן שומעת. בשמיים כל כך רחוק, אלפי קילומטרים, איך אפשר לראות, איך אפשר לשמוע? אז השם שלח לנו, ככה אמר החפץ חיים, טכנולוגיות, אתה רואה שאפשר לדבר פה ולשמוע שם. אתה רואה שיש לו... אז תאמין, פשוט כדי שנוכל להאמין. אז באמת יהיו הרבה בעלי תשובה אחרי הטכנולוגיות האלה? לא. אנשים יכולים להגיד, יש טלפון? אדיסון היה חכם מאוד, הוא המציא טלפון. יש טלגרף? אז מורס המציא טלגרף. כל אחד המציא את הדבר שלו. זאת אומרת, עם כל הדברים האלה שהשם שולח לנו, אפשר לעצום את העיניים. זה לא רק מגילת אסתר. כל החיים שלנו. אפשר לקרוא את זה כמו איגרת, מכתב, קראתי, זרקתי, זהו. לא מעניין, או כן מעניין, אני לא שומר את זה. ואפשר להבין שיש ספר תולדות אדם, כל אחד ואחד שנמצא פה בעולם,
כותב את הספר שלו, זה לא סתם איגרת, זה לא סתם חיים שזורקים אותם. שרתם קודם, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, לכתך חיים במדבר. על מה הולך הנביא? כנסת ישראל הלכה למדבר אחרי משה רבינו בלי, הם לא ידעו שיהיה מה, לא ידעו שימצאו מים. הלכו, האמינו והלכו. זה לא רק היסטוריה, כל אחד ואחד מהם, מכם, שנמצא פה, זה גם לכתך במדבר. זה לא קל ללמוד, זה לא קל להתפלל, העולם בחוץ קורץ, העולם בחוץ מעניין, מושך דברים אחרים, כן, ככה אדם עשוי. ואם הוא מתגבר, הוא לומד, הוא זה, השם אומר לו, אני זוכר אותך, אתה הולך אחרי במדבר, אתה מוותר על כל הרצונות, על כל התסיסה של ימי הנעורים, ואתה משקיע כוחות בלהתנהג טוב, בלהיות ראוי, בלהיות נעלה, ולהתגבר על היצרים שלך וללמוד, אתה הולך אחרי במדבר, זו עיר גדולה. כן, אתם באים מאמריקה, מאיזה עיר, מניו יורק, מאיפה אתם באים? בכל אמריקה, כן, באמריקה יש מיליונים, מיליונים, זה לא מדבר, אבל זה מדבר, לא מכירים את שם השם, ובאים בחורים צעירים, ואומרים, אנחנו כן רוצים להתקרב, אנחנו כן רוצים להיות יותר טובים, אנחנו רוצים לקרוא את העולם הזה כספר, לא כאיגרת. את הספר תולדות אדם, את הספר שלנו, אנחנו רוצים לכתוב אותו שהוא יהיה ספר שיש בו ממש, שהוא לא יהיה איגרת שאפשר אחר כך להשליך אותה. זה הכנה אמיתית, אומרים, רוצים להמליך את הריבון של עולם, רוצים לעשות תשובה, אבל קודם כל צריך לדעת שזה לא יהיה מהשפה ולחוץ, שזה יהיה בפנים, שזה יהיה הרצון שלנו להבין, הגענו פה בעולם להמון שנים, אני מברך כל אחד בריכות ימים, אבל זה זמני, זה זמני, זה זמני, והרכבת רצה מהר. רגע שאנחנו לא עושים, יום שאנחנו לא מנצלים, הוא הולך לאיבוד. בואו נתפוס את עצמנו, נעשה מזה ספר. כל יום, כל דף, כך כתוב בחובת הלבבות. הימים הם דפים, ואת הדפים האלה אפשר אחר כך להגד לספר אחד, שהוא הספר שכל אחד משאיר אחר, שזה מה שישאר מאיתנו. כי העולם הזה, עם כל הגשמיות שלו, זה עולם חולף. יש נצחיות, אפשר לגעת בנצח, אפשר להתחבר לנצח. אז השם יעזור באמת, אתם נמצאים בארץ ישראל, אוויר עד ארץ ישראל מחכים. מחכים, מה נעשה עם החוכמה? נקנה מניות סטוקס ב... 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 איך קוראים לזה שם? ב... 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 בבורסה? עם החוכמה נעשה ראשית חוכמה עירת השם, נזכור את הריבון שלנו. נדע להתגבר על היצרים, נדע לעבוד על המידות שלנו, ללמוד, להתפלל, נהיה ראויים. נמלא את הימים שלנו עם תוכן. אז אני מברך אתכם שתכתבו באמת בספר חיים טובים, ברוחניות ובגשמיות, בכל העניינים. אמן.